5, 4, 3, 2, 1. Alles klar zum Start. Mozart 100 Marathon. Bitte um Applaus, Sie kommen in einem Kilometer wieder an uns vorbei. Bitte rechts halten. Feet right, feet right. Kilometer שישי. עד עכשיו רצנו בצל, ביער, עכשיו יצאנו קצת לאספלט ולשמש, ותכף הולך ממש להתחמם. תחזית 32 מעלות, עכשיו בערך 24-5. טוב, אנחנו בקילומטר 16. אני חייב להודות שמזג אוויר ממש מפתיע לטובה. חם, אבל סבבה. רצים הרבה בצל, מתחת לעצים. טוב, קילומטר 28, נראה לי אפשר להפסיק להגיד שזה כיף. זה נהיה ממש קשה בחמישה קילומטרים האחרונים, גם נהיה מאוד חם וגם הרגליים, אבל ממשיכים. קילומטר 31, ממש חם. יצאנו תחנת רענון האחרונה, יש מצב שאכלתי יותר מדי אבטיח, אני בקושי זז. זהו, מתחילים להריח את הסוף. אם אתם רואים מאחוריי איזה מישהו שרץ כאילו רק הרגע התחיל, זה כנראה בגלל שהוא עושה את החצי מרתון ולא את המרתון, אז הוא רק אחרי 10 קילומטר כרגע. אני אחרי 30. טוב, אנחנו בשלושה קילומטר האחרונים. נשמע מעט, אבל חצי מזה זה עלייה מטורפת על איזה הר שנמצא ליד זלצבורג. Schlimmer und nach dem Audi und nach dem Audi.